שלום לכולם, בסרטון הבא נראה איך אפשר לראות את רשימת המשמרות שלנו והשעות. זה בעיקר יכול לעזור לכם אם אתם רוצים לדעת כמה שעות עבדתם בתקופה מסוימת ולראות בדיוק איזה משמרות עשיתם. אז בעצם אני בסרגל הכלים במסך הבית עומד על סידור ולוחץ על רשימת המשמרות שלי. זה מופיע לי גם בקישורים המהירים ואני אגיע לאותו מקום. במסך הזה בעצם אני רואה תאריך, משמרת, אני יכול לראות איזה משמרת ושעות. לצורך העניין זה מראה לי את היום הנוכחי, אבל אני יכול בחלק העליון לבחור תאריך. אם אני אלך ויבחר למשל חודש ספטמבר עד היום ואני אבצע חיפוש, אני יכול לראות ריכוז של כל המשמרות שבהם עבדתי. ולמטה אני יכול לראות את הסכימה של השעות, אני יכול לראות גם באיזה חנות, וזה יכול מאוד מאוד לעזור לכם לדעת ולעשות איזשהו סיכום של שעות העבודה שלכם בהתאם לתקופה. ניתן כמובן לייצא לאקסל וניתן גם להדפיס. תודה רבה על הצפייה.